טוב, כמה נקודות על הפרשה, פרשת בשלח. יוני גרוסמן, שמעתי אותו והוא חידש דבר מאוד מעניין. אנחנו רגילים למה שכבר הפרשנים עמדו על כך, ולא כולם יודעים על זה, שהסדר של המכות, ואמרתי שאני אדבר על זה שבוע שעבר, אמרתי שאני אגע בנקודה הזאת, שאנחנו תמיד רגילים להתחיל את המכות מדם. דם צפרדע כינים, נכון, ולא כתוב בשום מקום 10 המכות. אבל ייתכן מאוד שאפשר לספור את הכל קצת אחרת. ולמרות שדצה חדש באחיו, שרבי יהודה הנשיא כבר עמד עליו, דם צפרדע כינים, יש לזה הרבה היגיון בסדר הזה, שזה סדרה אחת, דם צפרדע כינים. למה? כי לפני כן בא בזאת תדע כי אני השם. ואז לומר דבר כזה, דם זה ההיאור, כן, שפגע, ושוב עוד פעם מכה בהיאור, הצפרדע. כינים זה לא קשור להיאור, אבל זה קשור שלא אכלו אצבע אלוהימי. אז בזאת תדע כי אני השם. ואחר כך יש לנו למען תדע כי אני השם בקרב הארץ, נכון? יש את ההכרזה הזאת שלפני ערוב. ערוב דבר שכין, ובערוב זה בקרב הארץ, זה נמצא על הארץ. זה חיות, לא ברור האם זה חיות גדולות, חיות קטנות, מה זה הערוב הזה, אבל גם אם נאמר שזה כל מיני שרצים וכדומה, שהציע אבן עזרא ועוד, אבל זה מסתדר כי אני השם בקרב הארץ, על הארץ, ודבר על הארץ, ושכין זה עדיין אפשר לומר על הארץ. אחר כך יש לנו ברד הרבה חושך, ולפני כן יש את ההתראה של בעבור תדע כי אני אין כמוני בכל הארץ, וברד הרבה חושך זה כבר בשמיים. ולפני כן באה התראה על ברד כי אין כמוני בכל הארץ. בכל הארץ, גם לא רק בארץ, בכל היקום, בכל העולם. ואז ברד הוא בשמיים, הרבה בשמיים, חושך בשמיים, ואז זה הכל מסתדר. ומה עוד מאוד חזק לפי ההסבר הזה, שדצה חדש באחיו, שבכל סדרה שלישית, כל מכה אחרונה בסדרה, דם צפרדע כינים, כינים אין התראה. ערוב דבר שכין אין התראה. ברד הרבה חושך, חושך אין התראה. כל זה דבר ידוע שכבר עמד עליו רבנו בחייה. רבנו בחייה לא רק זה, כותב, ממש עמד על הלשון, שבכל סדרה שנייה במכה, סליחה, יש סדרה 3, נכון? 3, אז בכל מכה שהיא שנייה, כתוב בוא אל פרעה ואמרת אליו, כך בצפרדע, בדבר בוא אל פרעה ודיברת אליו, ובהרבה בוא אל פרעה ויאמרו אליו. כן? ובכל הראשונות יש השכמה בבוקר, בדם, בערוב ובברד. בכל הראשונות, מה? לך אל פרעה בבוקר. בערוב השכם בבוקר, בברד השכם בבוקר. כינים, שכין, חושך, אין התראה. ואנחנו אמרנו מה מאפיין את כינים, שכין וחושך, שזה לא מכה, אלא ממד המופת בה הוא העיקר. עכשיו גרוסמן הציע דבר מעניין לחשוב עליו, והוא אומר רגע, אבל אנחנו כן רואים, קודם כל הוא אמר חיסרון כזה, מה הקשר בין כינים לצפרדע ודם? אז אנחנו אמרנו אצבע אלוהימי, אבל מה הקשר לצמד הזה? דם צפרדע זה ביאור, והכינים אין קשר ליאור. הוא עוד התקשה, מה הקשר בין שכין לדבר וערוב? אז אנחנו אמרנו כי זה על הארץ. כי שכין זה סוג של, הוא עדיין על הארץ, אבל שוב, זה לא לגמרי חזק, למרות שכתוב ששכין הוא סוג של יהיה בארץ, אבל הוא אמר, ערוב ודבר כתוב שיש בהם אפליה, ויפלה השם בין מצרים לישראל, ואפליה בין מצרים לישראל גם בערוב, ובשכין אין את זה. גם לא לגמרי ברור מה הקשר בין ברד הרבה, שבשניהם נאמר, לא היה כמוהו בכל ארץ מצרים, וזה לא נאמר על חושך. זאת אומרת, דווקא החוליה האחרונה בכל סדרה קצת חלשה. ואז הוא אומר דבר יפה, יכול להיות שאנחנו צריכים להסתכל לא על 10 המכות, אלא על 12 המכות. מה? ובאמת לראות את המופת של הנחש שעושה משה רבנו לפני פרעה, והנחש בולע את שאר הנחשים
כמופת, כחלק מההתחלה של, אמנם זה לא מכה, אבל זה מופת. גם קינים זה לא מכה, גם שכין זה לא מכה, למרות, נכון שזה נשמע לנו אולי מה בסך הכל קרה, אבל בכל זאת זה מוצג לגמרי ובצדק בפרשת וארא כחלק מסדרת המכות. כי ויחזק לב פרעה, כך כתוב אחרי המופת בפרק ו', ויחזק לב פרעה ולא שמע עליהם כאשר דיבר השם. ויעשו גם חרטומי מצרים בלעתם, כן, זה ממש ההתחלה כבר, ההופעה של לפני פרעה מתחילה. אז אומר, קודם כל זה לא 10 מכות, יש לנו כבר 11, ולא רק זה. אם ניקח את מה שקורה בים סוף, הלשון, והוא מראה את זה בצורה מאוד משכנעת, כמו בהרבה, אחד לאחד, תראו, זה באמת מדהים. וחיזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, והקפתה בפרעה ובכלו, וידעו מצרים כי אני השם, כך כתוב על ים סוף. והנני מחזק את לב פרעה, ויבוא אחריהם, ויקפדה בפרעה, ומזכיר לנו את חיזוק לב פרעה, ויכבד את ליבו, ובהרבה כתוב, עכשיו ההשוואה להרבה, ואת משה את מטהו על ארץ מצרים, והשם ניהג רוח קדים בארץ כל היום ההוא, וכל הלילה. זה על מה נאמר? נכון, סליחה, בהרבה כתוב, ואת משה את מטהו על הארץ, והשם ניהג רוח קדים בארץ כל הלילה, ואצלנו, ובים סוף כתוב, הבוקר היה, ורוח קדים, נכון, סליחה, ורוח קדים נשא את הרבה, נכון, ובים סוף מה כתוב? ואת משה את ידו על הים, והלך את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, כמו שהיה כתוב בהרבה, והשם ניהג רוח קדים בארץ כל היום, ועשם את הים לחרבה, ובהרבה לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים, ובים סוף לא נשאר בהם עד אחד. וגם בחתימת מכת ההרבה, וישא את ההרבה ויתקעו ים הסוף. כאילו לקשר את מכת ההרבה לים סוף משום מה, אז זה גם דבר נחמד. אבל העיקר הוא ההשוואה שלא נשאר בהם עד אחד, כמו שנאמר בהרבה, לא נשאר בהם הרבה אחד. וגם בהשוואה של רוח קדים עזה כל הלילה. אז זה מאוד חזק. עכשיו, מופת התנין, אמרנו מילה במילה, דומה למופת אדם. כלומר, אפשר לומר דבר כזה, שיש לנו 12 מכות. וקריאת ים סוף היא המכה ה-12. 12, היא המכה ה-12, נכון, סליחה. היא המכה ה-12, שבעצם, והמספר הזה הוא מספר שאנחנו יכולים להסתדר איתו יפה מאוד. עכשיו, מה הקשר? ואז הוא אומר דבר יפה. רגע, אז בהגדה טעו שאמרו על הים... לא, אז הפוך, על הים... 50 מכות. אז הפוך, דווקא ההגדה מראה לך שחלק מסדרת המכות, מכות מצרים לא הסתיימו בים. לא הסתיימו במצרים, הם ממשיכים בים, הם ממשיכים. מה? זה עדיין 10 ולא 11 כמו הצעה שלכם. כן, אבל אז הוא אמר, ובצדק דיברתי איתו אחר כך, והוא אמר, יכול להיות שהכתוב מאפשר כמה קריאות. התורה מאפשרת הרבה פעמים קריאות מגוונות. אז אפשר לדבר על המספר של 10, של 333, ובכל שלישי תן התראה, כמו דעתה חדש באחר. אבל אפשר לספור את זה גם אחרת. ופה לדעתי זה לא פחות משכנע. היאור, המכה הראשונה זה התנין. היא פותחת סדרה של 3. התנין, מה מסמן התנין? פה הוא רצה לומר שהתנין זה היאור. כלומר, התנין זה לא הנחש, אלא התנין לכל הפחות, גם אם הם משתמשים בלשון תנין, כי זה דווקא לרמוז על היאור. פה אולי זה קצת חלש, כי כתוב שהתנין זה נחש. אבל לא אומר רגע, התנין זה בעצם, למה הכתוב מסתמן בתנין? כי התנין זה היאור. והאדם וצפרדע זה מכות של היאור. אתה מכה את הגוף, את הדבר הכלכלי הכי עוצמתי של מצרים, אז הוא אומר ככה, בוא נספור אותם לפי יאור, מופת התנין, דם צפרדע. נכון? הכל ביאור. קינים זה באפר הארץ. כתוב שהוא זורק את הקינים והיא קינה בכל ארץ מצרים, אבל הוא אומר, הוא לוקח אפר וזורק אותו. הרוב והדבר גם הם מתקשרים לארץ. והיא הרוב בכל ארץ מצרים, והיא דבר בכל ארץ מצרים.
בערוב זה מאוד מודגש. שכין זה השמיים, הוא לוקח את השכין, וכתוב על השכין שהוא, ואני אפתח את זה, פיח כבשן וזרקו השמיימה. כן, וזרקו השמיימה, זרקו משה השמיימה לעיני פרעה, והיה להאבק על כל ארץ מצרים והיה אדם על בהמה בכל ארץ מצרים, ויקחו וחזרוק משה השמיימה ויהי שכין, ואז ברד והרבה, זה באמת דברים שהם בשמיים. זה מאוד יפה. עכשיו מה נשאר לנו? חושך היא המכה שפותחת את הסדרה האחרונה, זה 4 סדרות, כי זה 12 מכות, אז זה 3, 3, 3, 3. השלוש האחרון מתחיל בחושך, בכורות וים סוף. מה הקשר בין שניהם? ים סוף זה התביעה. אז הוא רוצה לומר דבר כזה, חושך, ודאי בתיאולוגיה המצרית מבטא מוות, כיליון, חידלון. אל השמש הוא האל המרכזי, כשהוא נסתר זה מוות. ואפשר להוכיח את זה בעוד דרכים, שהתפיסה שלהם שהאלים לא נמצאים במקום של המוות. ברגע שהלילה נעלם, פורץ בוקר חדש, קודם כל בכורות זה מכת המוות. ים סוף, עם ישראל נולד מחדש באמצעות המים. ים סוף קורה בלילה ובבוקר, נכון, כל הלילה, ורוח קדים כל הזה, כל הלילה, ובבוקר הוא נפתח, ויש איזשהו אפילו לידה מחדש. כמו ויזרח לו השמש, ברגע שהשמש נסתרת, אז יש מוות, ויזרח לו השמש לידה מחודשת. אז הים סוף מבטא גם מוות, תביעה וגם לידה. ואז זה יפה. הסדרה הרביעית היא חושך, בכורות וים סוף. ואז אם אנחנו מביאים את ים סוף כמכה, אני מסכים איתכם שזה מתואר, שים סוף מתוארת כמכה שהיא הולכת, שהייתה מתוכננת מראש, אחרי מכת בכורות, עוד נגע אחד אני אביא, וזה נשמע כאילו עוד נגע אחד, הנה בכורות זה הסוף, אבל ברור לנו שהמטרה למשוך אותם לים סוף, כדי שתהיה תביעה גדולה. וזה היה חלק מהתוכנית. אז זה דבר מאוד יפה. ועוד נקודה שיש לציין, במסע הזה, קודם כל גם דבר מאוד מעניין, מה יש לנו בשירה, שירת הים. אז אני אמרתי את זה פעם, שיש לנו ביטויים שנמצאים רק בשירת הים ובמעמד הר סיני. ויהי ידיו, כתוב בדבר הזה, אמונה ויראה. אז כתוב, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ומשה עבדו, אז ישום של בני ישראל. אמונה לצד יראה. וגם במעמד הר סיני יש לך אמונה לצד יראה. בדבר הזה, בעבור נסות אתכם, למען תהיה יראתו על פניכם לביתי תחתהו. ואיפה יש אמונה? לא, במעמד הר סיני. וגם בך יאמינו לעולם. עכשיו, זה שמעתי מפי מורי ורבי חזי כהן, וזה לדעתי רעיון פשט שיכול להסביר כמה דברים. המעמד הראשון של עם ישראל, הם רואים שינוי פלאי הטבע. קטעי הטבע, הכל משתנה. הכל, וואו. האם יש תוכן להתגלות? כביכול יש התגלות של הקדוש ברוך הוא, שהרמב"ם כותב, ראתה שפחה על הים, וראו את השם כאיש מלחמה. נכון שבפשט הדברים אין התגלות ממש, אלא רק שינוי סדרי הטבע. אבל הם מבינים שזה מהכוחו של הקדוש ברוך הוא. הם לא אמורים לראות את הקדוש ברוך הוא. אבל הם רואים את נוכחות השם. כן? האם יש פה תוכן? אין פה תוכן. במעמד הר סיני יש כבר תוכן להתגלות הזאת. יש מצוות ותורה וחוקים ומשפטים צדיקים. כלומר, בעצם, זה כבר שלב הרבה יותר מתפתח. כלומר, בהיכרות של האדם עם הקדוש ברוך הוא, איך הם מכירים את הקדוש ברוך הוא קודם כל? בשינוי בקוסמוס. באיזושהי חוויה שהיא שינוי במציאות הטבעית. ככה הם נוכחים ורואים את הקדוש ברוך הוא.
בשלב היותר מתקדם אתה אומר לבן אדם, טוב, אחרי שהתפעלת, בוא עכשיו תכניס תוכן לחוויה שלך, בוא תלמד חוקים ומשפטים, בוא תלמד את ההלכות, בוא תלמד את מה שהתורה מצווה אותנו, חוקים ומשפטים צדיקים. וזה מה שקורה במעמד הר סיני, שזה שלב יותר מתקדם. אבל זה, כמו ששם היראה הביאה אותם לידי, היראה ואמונה כרוכים זה בזה, כן, אפשר לומר שבדבר הזה אתם תאמינו, הכוונה היא שאתם תסמכו על הקדוש ברוך הוא, לא בליב, לא מדובר פה על אמונה בליב, אלא על לסמוך על הקדוש ברוך הוא, להיות בטוח בו. הייתי אומר את זה כמו באנגלית to rely, שאתה מאמין בו, אתה סומך בו, סומך עליו. אתה יודע וזה משהו נפשי, חזק מאוד. גם לשון האמנה, זה אומר אנחנו מבטיחים, אנחנו עושים את זה באמונה, והיא ידיו אמונה ובאומן, זה הכל קשור לעניין הזה של התמסרות ולזה שאתה נותן אמון בדבר הזה, כן, נכון, זה הגדרה טובה, נותן אמון בדבר הזה, ואז גם ביראה, כן, היראה הזאת משולבת. עכשיו, איפה אנחנו רואים שחז"ל בעצם את שתי החוויות הללו, שהחוויה של האדם מפלאי הטבע והחוויה של הלימוד כחוויה מתקדמת יותר, איפה זה כרוך זה בזה? רואים את זה בתהילים שהשמיים מספרים כבוד אוהל, אני חושב שזה עין, משהו עין, השמיים מספרים כבוד אוהל ומעשה ידו מג'יד הולוגיה. יום ליום יביע עומר ולילה לילה יחוות דעת, אין עומר ואין דבורים, בלי נשמע גולם, בכל האור הססו גבום ובקסב תבל מלהם. כלומר, משורר תהילים בא ואומר, אני לא צריך את הנס, אני כבר התבגרתי, אני לא צריך ניסים, אני רואה את הקדוש ברוך הוא, את הנוכחות שלו בעצם העולם, את הרשמים שהוא, את העקבות שלו בעולם הזה שהוא מחזיק. גם תחשבו בתודעה של הרמב"ם, שיש כל הזמן משהו שמחזיק את המציאות, וזה הקדוש ברוך הוא. איך הרמב"ם ראה את המציאות ואמר, איזה השגחה כל רגע ורגע. יש פה נוכחות, וזה מה שמשורר תהילים כבר בחוויה מתקדמת יותר ממעמד הר סיני, שהם על ידו היו צריכים שינוי המציאות בשביל לבחר בקדוש ברוך הוא. אז משורר תהילים בא ואומר, השמיים מספרים כבוד האל ומעשה ידיו יגיד הרקיע כמו שהם, יום ליום יביע אומר. ולילה לילה חבדה, אין עובר בכל הארץ יצא קבוע מקצה תבל מלהם, לשם שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור, הוא רואה את נפלאות הבריאה ואומר, אני נפלא, נפלא. והחוויה, ואז הוא פתאום עובר לחוויה השנייה, שהיא בעצם כמו מעמד הר סיני. תולת אדונו את עמים המשיבת נופש, עדות אדונו נאמנו מחכים התפתי, פיגודי אדונו ישורים השמחי לב. איך הגעת לחוויה? הוא אומר, כן, לחוויה הזאת של ההתרגשות צריך להכניס תוכן, אי אפשר להשאיר אותה רק איזושהי תחושה, תכניס לתוכן, תורת אדונו את עמים המשיבת נופש, וזה בעצם כאילו מה המקור שלו, המקור שלו זה מעמד הר סיני, לעומת הקשר בין מעמד הר סיני לבין מה שקורה על ים סוף, כן? עדות אדונו נאמנו מחכים התפתי, ואיפה חז"ל לקחו את המודל הזה? לברכות של יוצר אור ובורא חושך וגם למעריב ערבי. הברכה הראשונה עוסקת בקוסמוס, והברכה השנייה עוסקת בנתינת התורה ובחוקים ומשפטים צדיקים. ממש שתי החוויות הללו. עכשיו, יש פה חידוש. למה יש פה חידוש? כי האומר לך בעצם התורה, המפגש הראשון שלך עם הקדוש ברוך הוא לא צריך להיות דרך הספר דווקא, לא צריך ללמוד דרך החוקים ומשפטים ואת התורה ואת המסורת. אלא קודם כל איזשהו מפגש שכל אדם אמור לחוש אותו, גם מי שהוא לא לומד תורה, של התפלאות מהמציאות, התפלאות מהבריאה. אנחנו, בגלל שאנחנו כבר מאוד, אולי המדע וכל הזה כבר קצת חיללנו את הקוסמוס, אנחנו כבר קצת פחות מסתכלים עליו, לא בצדק, כן, אבל איזושהי תפיסה כזאת, כן, זה חומר, זה, אנחנו יודעים את ההסבר של כל דבר. אבל האדם הקדום שהסתכל על המציאות, האדם שבימי חז"ל הסתכל על המציאות וראה שעובדי עבודה זרה ראו אלים בכל דבר. הכל בעינם היה קסום, כן? ובאים עובדי השם אומרים, לא, הכל זה הקדוש ברוך הוא, זה היה דבר מאוד מאוד מדהים, כן? דבר שהוא פלא. אז זו נקודה
ששתי החוויות הללו שהם כרוכים זה בזה, אנחנו יוצר רוב וחושך, בברכה הראשונה, מה אתה אומר? יוצר רוב וחושך עושה שלום וברא את הכל, המאיר לארץ והדרים, למחדש ברוך דוד מעשה בראשית, מה רבו, קדושה, קדוש קדוש, המלאכים, שרפים וזה, מה אתה אומר בברכה השנייה? אהבת העולם אהבתנו, השם החוקים ומשפטים אותם לימדתו, על כן אדוני אלוהינו בשופרנו וקומנו, נשיח בחוקי רצונך ונשמח ונעלוז, ככה גם בערב בתפילת ערבית וככה גם בשחרית. אז זה ממש המקור, זה ממש אנחנו רואים יפה את המקור לציווי של חז"ל, אפשר לומר שזה קריאת ים סוף ומעמד הר סיני, נכון? זה יפה. הרעיון כרעיון הוא דבר יפה, וכנראה המשורר, חז"ל לקחו את זה ממשורר תהילים של השמיים מספרים כבודו. ואיפה הוא משורר תהילים לקח את זה? אני אומר, הוא ככה פירש את שתי בעצם מעמד הר סיני. מה? גם בתוך מעמד הר סיני אתה יכול למצוא את שתי תופעות האלה. כל הקולות והברקים והשופר וזה היה לפני אנוכי השם אלוהיך. תופעות של הטבע. כן, אבל בחוויה... זה ליצור את כן, אבל בחוויה של עם ישראל, מה הם חווים קודם? הם חווים קודם את הקדוש ברוך הוא דרך העולם, והם חוו אותו על מעמד, על ים סוף, ואחר כך, אחרי כך וכך ימים, הם חווים אותו שוב, אבל בחוויה שהיא תוכן, של תורה, של לימוד. אז אתה אומר, אותה חוויה אפשר לחלק, אבל אני אומר, אין צורך בכך, אלו שתי חוויות שהחוויה המטרימה היא דווקא היכרות הקדוש ברוך הוא דרך העולם, לראות את העולם, לראות את פעילי הטבע, מה שהרמב"ם אומר בהלכות יסודי התורה, נכון? הרמב"ם, שהוא כותב את זה הוא כותב בהלכות יסודי התורה שאתה רואה את הקדוש ברוך הוא דרך הקוסמוס, אחר כך בספר המצוות הוא כותב דרך החוקים והמשפטים, יש לו שם משפט כזה, להכיר את הקדוש ברוך הוא דרך המצוות. ברור שאלו שתי חוויות שונות, אבל הן חוויות משלימות, כן? זה הנקודה. עכשיו, עוד דבר לגבי שירת הים, אני חושב שהמשפט הכי מדהים בשירה, זה קודם כל השם ימלוך לעולם ועד, זה אומר שהוא מלך. שלראשונה, וגם מדרשים עומדים על כך, שכאן עם ישראל ממליך את הקדוש ברוך הוא עליהם. אבל יש פה משפט, מכון לשבטך פעלת, כדי שמשהו יהיה שאני יכול לומר עליו שהוא יהיה בנבואה, אז אם עכשיו בן אדם יכתוב לי איזה סיפור יפה, מה קרה? אז אני לא אגיד, הוא סופר יפה. אבל אם הוא כותב לי עכשיו משהו שהוא מעבר להשגה האנושית הרגילה, זה כבר רוח הקודש. הוא כבר מספר לי מעבר. מה יש לנו בשירה הזאת שמספרת מעבר? בסדר, שמוע ממרגזון, חיל החדש ופלשת, אתה יכול להניח שכך קרה, צלוק עופרת במים מדירים, זה התיאור של מה שהם ראו, אמר אויב ארדוף השיג, ימינך השם נדרי בכוח, בסופו של דבר זה תיאור. אני חושב שהמשפט המשמעותי ביותר זה מה שנאמר בסוף, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמזו קניתה. לאיפה יעבור? הם כבר עברו. אז אומרים חכמים, יעבור את מה? יעבור את הירדן. כן, תביאם ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבטך פעלת, השם מקדש אדוני כוננו ידיך. כלומר, לראות את זה שאנחנו כבר נכנסים לארץ ישראל, עוברים את הירדן, מקימים לנו מקדש. מי בשלב הזה בכלל דיבר על מקדש? מי דיבר על משכן? מי דיבר על מקדש? לא דיברנו על שום דבר מזה. אבל בשירת הנבואה הדבר הזה אפשרי. וזה כאילו כבר המשפט שהוא מעבר למציאות שהם יכולים לראות, מעבר לתיאור שהם ראו על הים, מעבר למה שהם רואים והם מתארים, יש פה חזון עתידי שהוא נבואי. מקדש השם כוננו ידיך, השם ימלוך לעולם ועד. אנחנו במקדש הזה נמליך אותך, או שכבר עכשיו הם ממליכים את הקדוש ברוך הוא עליהם, קבלת עול מלכות שמיים, וזה כנראה גם המקור של הזוהר, להגיד את שירת הים כל יום, ולהכניס אותה לתוך, זה בגלל הזוהר, אנחנו מכניסים אותה לתוך פסוקי דזמרה, זה היה מנהג בגלל הזוהר, אבל לומר את השירות זה כבר מנהג הגאונים, אבל זה התחזק בעיקר בעקבות הזוהר שמדבר על המלוכה, על רעיון של מלכות השם, היא לא נמצאת כל כך הרבה במקרא, ודאי לא בתורה, שחכמים מחפשים פסוקים למלכות השם לראש השנה, הם לא מוצאים כל כך הרבה. שמע ישראל, השם נלכה, ויהי בישורון מלך, וזה. אבל השם ימלוך לעולם ועד,
זה הפסוק, זה הפסוק. אין הרבה רעיון של המלך, יש לנו, אנחנו עבדים, דווקא הביטויים של הקדוש ברוך הוא כמלך פה כבר זה דבר מאוד מפתיע. זה נקודה נוספת, ואפשר לומר גם שבמדבר סין יש לנו, אני אסביר איך התלונות של עם ישראל מיד אחרי שהם פונים למדבר. יש פה גם דבר מעניין. אפשר לראות רמז לכך, הם פונים למדבר, אחרי מעמד הר סיני יש לנו ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה, כן, ואגב מכאן אומר רבי אברהם בן הרמב"ם שטוב להביא בתוך התפילות שיהיו אמצעים שגורמים לך, והוא מביא גם כלים, להשתמש בכלים כדי שהדבר הזה, כן, להגביר את ההתפעלות. בואו נראה אני זוכר שהוא כתב על זה, בואו נראה ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון את הטוב בידו, הוא אומר, יחוסה אל אהרון בלתי משה לשני תאמים. קודם כל הוא שואל למה אחות אהרון? אז אני אגיד לכם הסבר ששמעתי יפה. ברור שהיא אחות אהרון, למה לא אחות משה? אז הוא אומר, זה יפה, אני אגיד לכם הסבר יפה ששמעתי. יחוסה אל אהרון בלתי משה לשני טעמים, אחד נגלה ואחד נסתר. הנגלה שאהרון נולד לפני משה ונתייחסה מרים אליו בקטנותה בין בנות ישראל ולא עברה מתיאור זה אל זולתו. והנסתר מפני מצבה במדרגת הנבואה קרוב אל אהרון ופחות ממשה עליו השלום, מורה על זה מאמר הכתוב בסיפור על מאמר שניהם, הלא גם בנו דיבר. וזו מורה שהיא הייתה קרובה אליו בנבואה. לכן הוא אומר למה תיקח מרים הנביאה אחות אהרון? תגיד אחות משה. אז הוא אומר כי היא הייתה קרובה אליו בנבואה, וגם אל אהרון ולא אל משה, וגם בגלל שכבר כולם הכירו אותה שהיא אחות של אהרון לפני שנולד משה. ככה היו קוראים לה, כי משה נולד רק אחר כך. עוד איזה רעיון נוסף שבא לשדר לנו, שלא תחשוב שמשה בנביאות הוא שווה לה או שווה לאהרון. זה עוד דבר, עוד פעם. אתה אומר זה לכבודו של משה. מתי? אז מעניין. כאילו היה מציין אחות משה, זה היה עושה אותם כאילו שווים בנביאות. אז אני שמעתי רעיון אחר שאומר את הדבר הזה, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידו, שירו לאדוני כי ראות ג'וסוס ולא חבו לו ביום. שירו להשם. עכשיו בדרך כלל אנשים שהם יוצאות בתופים ומחולות ושרות, יש לנו שני מקרים בתנ"ך. יש לנו שהם שרות אל שמואל, היכה שאול באלפה בספר שמואל, היכה שאול באלפה ודוד ברבבותיו אחרי שהם חוזרים מהמלחמה, אז יוצאות אנשים, וגם בת תפתח שיוצאת אליו בתופים ומחולות אחרי שהוא חוזר מהמלחמה. ואפשר לראות את זה בסרטון מלחמה שבכפרים הדרוזים שהלוחמים חזרו אליהם, הנשים היו חוזרות, כמו במקרא, יוצאות להקביל את פני הלוחמים שחזרו לכפר. יש איזה סרטון כזה, מאוד יפה. הם שרות ככה, באיזה מין נעימה כזאת מיוחדת, לקבל וזורקים עליהם כליות וגוזים, וכמו שאנחנו מכירים מהמקרא. אז אומר, זה מה שכאילו, הנה גם האישה, אז אותו אחד רצה לפרש ככה, הנשים כאילו באות לקבל את פני הלוחמים. מי זה הלוחם הגדול? משה רבנו. מי כולם ראו איך הוא מכה בים במטה, אז יפתח, אז אומר, לא, שירו להשם כי ראות ג'ו. לא, זה לא משה רבנו, זה הקדוש ברוך הוא שהוא פועל דרך משה רבנו. שלא תטעו, בשלב הזה אפשר בהחלט היה לטעות. משה רבנו קרא לנו את הים, לא. אני לא עשיתי שום דבר, אני רק כלי להעביר את זה. תחשבו שבעיני בן אדם נורמלי אומר, משה רבנו, איך הוא עשה? תראו מה הוא עשה, איזה כוח יש לו. לא, שירו להשם כי גאוגה. ובגלל שכאילו קצת מפחיתה ממעלתו של משה רבנו, אז לכן נאמר אחות אהרון ולא אחות משה. ככה הוא רצה לפרש, זה הסבר יפה. אבל רק רציתי לראות את ותיקח מרים, איפה ראיתי את זה? ותען מרים,
רגע, ותען מרים תרגומו. את הטוב בידה, אני זוכר שהוא מדבר על זה שטוב להשתמש, לא, אני לא רואה את זה עכשיו פה, בכלים לעבודת השם, כדי להגביר את ההתלהבות. אני לא חושב שהוא מתכוון לזה בזמן התפילה, אבל אמרתי, טוב, אני לא מוצא את זה עכשיו, רגע. אגב, ותען להם, אתם יודעים שזה ותען, כאילו ותען, שזה לא משון ענייה, אלא רן, ותען, תשיר להם. ענו לאדוני בתודו, זמרו לאלוהים בכינור, שזה ריין, כן, זה דיברנו על זה פעם. אני לא מוצא את זה פה, אני זוכר שהוא כתב את זה. לא, יש לי את זה באיזשהו מקום כתוב, אני אסתכל. יש לי זמן אחר להסתכל על זה, אבל טוב. אז בכל מקרה, אז זה נקודה אחת. עכשיו, פה זה מאוד מעניין, ובזה רוצה לגעת בתלונה על הירידת המן. ופה זה דבר מעניין, שלום עליכם, שלום. ירידת המן קוראת באיפה? במדבר סין, יש תלונה על האוכל, התגלות אחרי שיש ניצחון על מצרים ומרה ותלונה על מים באלים, יש את מדבר סין, ואחר כך יש רפידים, ואחר כך יש ניצחון על עמלק. במדבר סין יש להם תלונה על האוכל, זה בפרק ט"ז. והתלונה הזאת היא תלונה, אתה אומר, טוב, מה קרה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם? הם רוצים, הם אומרים רעבים. תראו, ויסעו מאלים ואבוא כל עדת ישראל למדבר סין אשר בין אלים ובין סיני, ב15 יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים. יש כל מיני תלונות, אף פעם לא כתוב תאריך. למה פה כתוב תאריך? 15 יום לחודש השני, זה נקרא לזה כמו פסח שני. עכשיו זה מעניין, אני אסביר למה הפסח שני זה לא... בגלל שנגמר להם האוכל, שהוציאו במצרים. אז ואלין כל עדת ואומר עליהם, מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים בשבתנו אסיר הבשר, ואוכלנו לחם לשובע, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב אל המדבר הזה, כן? וגם פה, יש פה דגש מאוד מעניין שכתוב, וילונו כל עדת בני ישראל למשה ועל אהרון במדבר. למה הדגש על במדבר? ועוד פעם, מה עושים משה רבנו ואהרון? אומרים אל תדאגו, ואז אומרים להם יש דבר שקוראים לו שבת, ונותנים להם את השבת. ולראשונה אנחנו יודעים שיש דבר כזה שנקרא שבוע. הקדוש ברוך הוא שעובד בשבת, הוא יודע שיש שבת. אנחנו עד עכשיו לא ידענו שיש דבר כזה שבוע, שיש שבת. ומתוך השבת בא גם המשמעות של שבוע. היום יום שלישי למה? לשבת. כלומר פתאום התלונה הזאת הביאה איתה דבר מאוד מאוד גדול. גם ירידת המן וגם נתינת שבוע. והשבת, כלומר לכאורה זו הייתה תלונה, תביא לנו, אנחנו רוצים אוכל. אנחנו לא באנו פה למות. וככל הנראה, אז מי ייתן מותנו, מה הם אומרים? מי ייתן מותנו ביד השם. אז מסבירים הרשב"ם והחזקוני, ביד השם, הלוואי היינו מתים מיתה טבעית ולא ברעב. אנחנו כל כך רעבים, אנחנו מרגישים שאנחנו מתים ברעב. הלוואי היינו מתים מיתה טבעית. כך גם החזקוני, מיתת עצמנו בעיתנו ולא יתקצרו ימינו ברעב. אבל יכול להיות שמי ייתן מותנו ביד השם, יכול להיות שמתכוונים, זה דבר מאוד מעניין ועלה על זה גרוסמן, שהתפיסה האלילית הייתה שלהם שהאלים נמצאים בערים, בתוך הערים. במדבר אין אל, אין השגחה. ואני אחזק את זה עוד מעט עם משורר תהילים שממש כותב את זה. מה יש במדבר? שדים, וזה מאוד מעניין. יש שדים, יש כוחות, כשאין אל אז באים כל מיני כוחות טומאה שהם לא מפחדים מהאל, וכאילו כי האל לא נמצא פה, והם יכולים לעשות הרבה דברים והרבה שטויות. אגב באכדית, וזה דבר יפה, צרו זה גם מדבר וגם שדים, וגם בשומרית עדין. אותה מילה משמשת לשד ואותה מילה באכדית משמשת למדבר. כי במדבר זה מקום שהמזיקים נמצאים בו, וכל עוד שהם היו על שפת הים, זה עוד נוכחות של מצרים, עוד בגדר של מצרים,
אז הם יכולים להבין. אבל פה הם אומרים, אנחנו עכשיו מגיעים למקום שהוא חסר אל. אין פה מישהו. יש פה רק שדים ורוחות. ולכן יש פה הדגשה של הפסוקים, כך מציע גרוסמן, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד השם נראה בענן. פה הקדוש ברוך הוא נראה לעיני כל ישראל, כבוד השם נראה אליהם. אין לזה אח ורע בשאר התלונות. שהקדוש ברוך הוא נראה, יש לנו אחר כך בהמשך, יש לנו בהמשך, אבל בשלב הזה של התלונות, שהם רק רוצים אוכל, כבוד השם נראה בענן אל כל העדה, התגלות ובשורה על המן ושבת. דבר מאוד גדול. אז כנראה זה קשור לכך שהם לא מאמינים, לא האמינו שיש נוכחות של הקדוש ברוך הוא במדבר. וזה קשור לתפיסה התיאולוגית שהם היו שרויים בה. לנו זה נראה, אנחנו כבר בנויים אחרת כבר. אנחנו עברנו את הרמב"ם, עברנו כל כך הרבה, אבל אם אנחנו נחזור המון שנים אחורה לתפיסות שהיו פעם, התפיסה הייתה שהאלים לא נמצאים אלא בערים, האלים נמצאים איפה שיש להם מקדש. אגב, תחשבו על אדם שאומר, יש אל שקוראים לו אדם עובד עבודה זרה, שאומר, יש אל מרדוך בבבל, יש אל עכשיו שנמצא בצפון. מה הקשר שלו לארץ? אין לו שליטה פה, הוא נמצא שם, הוא לא פה. צריך להבין את התפיסה, הוא שם, זה האל שם, הוא עכשיו לא נמצא פה, מי ישגיח עליי פה? אני עכשיו צריך את האל המקומי פה, זה ככה עבד. ככה צריך להבין את זה, אחרת אנחנו לא מבינים כלום אם אנחנו לא מבינים את התפיסות האלה שהיו. ואז באים ואומרים, תוכיח לנו שאף עד, הנה, ואפילו, אני קורא מתוך טלמון שכתב כך, אף אדם מתורבת לא שוכן במדבר, ואפילו לא עובר דרכו. המוליך אותנו במדבר בארץ ערבה ושוחה, בארץ צייה וצלמה, ואת בארץ לא עבר באיש, ולא ישב אדם שם, זה ירמיהו. המדבר הגדול והנורא, כן, אדם מתורבת יגיע במדבר לסופו המר. וכאן הקדוש ברוך הוא בא ואומר להם, אל תדאגו. הקדוש ברוך הוא נמצא פה, ותראו שהוא פועל במדבר. ויש בתהילים עין ח', מזמור תהילים עין ח', ואומרים, לא האמינו שהאל, ניסו, אמרו, היוכל האל להוציא לנו מים במדבר? ככה כתוב בתהילים עין ח'. כלומר, מה שזה שם, היוכל האל להוציא מים במדבר, מה יש לו כוח גם במדבר? עכשיו תראו דבר מאוד מעניין. ירידת המן וזבח הפסח, יש ביניהם הקבלה מאוד מאוד חזקה. ירידת המן, ויסעו מאלים ויבואו כל עדת בני ישראל הם מדבר סין. ובזבח הפסח במצרים דברו אל כל עדת ישראל. אין לנו הרבה פעם שכתוב עדת. עוד, בתת השם לכם בערב בשר לאכול ולחם בבוקר לסבוע, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש ומצות. ירידת המן בין הארבעים תאכלו בשר, ובזבח הפסח ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים. וזה הדבר שבמן, הלשונות לא מעמידים ספק שבעצם שאני קורא את ירידת המן, אני אמור לחשוב על זבח הפסח. אומר לגולגולת במספר נפשותיכם איש לאשר באוהלו תיקחו, ויקחו להם, ובזבח פסח, ויקחו להם איש שא לבית אבות שא לבית, ולקחו שכנו הקרוב אלוה במכסת נפשות. ויאמר משה עליהם איש על יותר ממנו עד בוקר, זבח הפסח, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והיה לכם למשמרת, והיה לכם למשמרת. למשמרת לדורותיכם, למשמרת לדורותיכם. מה המשמעות של הדבר הזה? המשמעות היא, השם נוכח ומלווה אתכם במן, כמו בקורבן הפסח. כמו שהפסח היה מפגש בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם, שהוא מציל אותנו עכשיו מיד מצרים, ממכות מצרים, כך המן מהווה מפגש יומיומי לנוכחות של הקדוש ברוך הוא, הוא הנותן לכם את הפרנסה, הוא נותן לכם את הלחם במדבר. והמפגש עם המן היה כמפגש עם זבח הפסח. וזה מה שקורה פה בעצם, התלונה של עם ישראל איננה רק תלונה של בטן מקרקרת. כלומר, זה מה אבל זו שאלה הרבה יותר גדולה, האם הקדוש ברוך הוא איתנו? האם הוא נוכח בכלל במדבר? ואומר לה הקדוש ברוך הוא, תראו שהוא נוכח, שנוכחותו יומיומית במדבר, באמצעות המן.
וההשוואה הזאת בין זבח הפסח שהתורה עושה, בין ירידת המן, מבטאת את הרעיון הזה, שבעצם יש פה מפגש עם הקדוש ברוך הוא דרך המן. עכשיו יש משהו שאתם לא תאהבו, אבל אני חייב לומר את זה, זה מאוד מעניין, שאנחנו קצת מוצאים את זה במדרשים, וזה מפותח במדרשים, שלחם, הלחם כתוב לחם שמיים על המן, וכתוב גם על זה שזה היה לחם אבירים. אתם יודעים מי העלה את האפשרות שלחם אבירים זה הלחם של המלאכים. מה אכלו המלאכים? אכלו מן. ואמרו, רבי עקיבא הציע את זה, ואמר לו אחד התנאים, עד מתי אתה אומר דבר כזה? איך אתה יכול להגיד, כאילו, רבי עקיבא, איך אתה אומר דבר כזה? אומר לחם אבירים, לחם שאכלו אותו אבירי שמיים. עכשיו, יש פה משהו מאוד מעניין. מה אוכלים? מה בתפיסה עם ישראל? מה הם אוכלים? יוצאים להם מן. זה מה שהם אוכלים שמה. עכשיו אנחנו בסדר, אנחנו כולנו כבר רמב"ם והכל, אבל תחשבו לפני הרמב"ם. הם רואים לחם יותר מהשמיים, זה לחם של המלאכים, זה מאוד מעניין, וזה מפותח במדרשים שכאילו אכלו פה לחם מלאכים. איך אנחנו אוכלים ולא מוציאים רעים? ולא מוציא, כן, זה במדרש הדבר הזה גם מפותח. אז זה דבר מעניין, שבעצם אתם רואים, שאני הייתי אומר דבר כזה, הקדוש ברוך הוא, וזה שמעתי מגרוסמן, זה יפה, הקדוש ברוך הוא כאילו אומר, אני לא עובד בשבת. אני נותן לכם אוכל, יש לכם את האוכל. שבות? אין, אני לא עובד. אנחנו בעצם שופטים, כמו שהקדוש ברוך הוא, בתודעה המקראית, הקדוש ברוך הוא שובת, גם אני שובת. אין טעם לעבוד כי אין בזה ברכה בשבת, כי הקדוש ברוך הוא לא יביא לנו ברכה בשבת, כי גם הוא לא עובד בשבת. אם בעל הבית אומר לך, אני לא נמצא שם בחנות, למה אתה בא? אז זה ברור שהלחם הזה, לחם שמיים, יהפוך ללחם הארץ. ודיברנו על זה שנה שעברה, שהביטוי של האכילה מהמן הוא אכילה משולחנו של גבוה, במובן הזה שאתם עוד לא עצמאים. מתי בני ישראל, מתי יפסק להם המן? ממש כתוב, נפסק להם המן שהם מתחילים לאכול מעבור הארץ, כלומר שהם כבר עצמאים יותר. אבל גם זה התודעה צריכה ללוות אותם, שמי שנותן להם את הלחם, מי שנותן להם את הלחם זה הקדוש ברוך הוא. שמת משה רבנו פסק להם המן. שמת משה רבנו פסק להם המן. בכתוב, מה כתוב? שפסק להם המן ברגע שהם רק, הרבה לפני, כן, זה בואם אל ארץ נושבת, ברגע שהם מתחילים לאכול מעבור הארץ. יאכלו את המון, עד היום עד ארץ נושבת. נכון, לא, כתוב שהם נכנסים אל הארץ. הירדן, עד שחילק את הנחלה לראובן וגד וחצי מנשה. אז אותה תקופה הם אחרים. טוב, בפשט אני אומר, משה רבנו נפטר לפני, ו3 ימים הרי הם צריכים לעבור את הירדן, רק כשהם עוברים ומגיעים, לוקח, אז זה לא... אז צריך להסתכל למה, אבל בפשט הכתוב זה מאוד קשה, כי כתוב שכשהם נכנסו לארץ נושבת ואכלו מעבור הארץ, גם זה לוקח כמה זמן, רק אז פסק המן. עכשיו זה מעניין, היה מן בתוך הארץ קצת, לפי זה מה שזה יוצא, היה מן שהם עברו את הירדן קצת, זה מעניין. טוב, אני עכשיו, אין לי זמן כל כך לדבר עליך. בין הערביים לבין המן. לא, כתוב, לא, כתוב שבין הערביים תאכלו בשר, ובבוקר תסבו, לא, נכון, אבל בפרשת המן, הכוונה היא זה בתוך הפרשה, בתוך אותה פרשה. זה שני פרשיות, בערב אכלו בשר, את הסלב, בסיפור אחד, וזה חד פעמי, והמן התחיל לרדת למחרת, והוא היה מתמיד. נכון. שתי תופעות. ושחטו אותו כל כזה בין הערביים, אבל זה שכתוב שבין הערביים תאכלו בשר בכל זאת, זה אותה פרשה ספרותית. אתם רואים, שאני אומר, זה אולי משהו שאנחנו לא מספיק רגילים אליו, לעשות את ההשוואות הללו, בין פרשה לפרשה. עכשיו לא ביקשו כהוגן, למה היה חסר להם בהמות וצור בקר? היה להם כל כך הרבה יתומי מצרים, כן. אני רוצה קצת, אני לא אכנס עכשיו לזה כי אין לי זמן ואני רוצה לסיים. אני רוצה בשבועות הקרובים להתעסק קצת בעניינים של חושן משפט. חושן משפט זה בעצם שאלות שהן בתחום של משפטים. שאלות, נעלה כל מיני שאלות ונענה עליהן, זה מאוד, זה יפה, דיני שומרים,
ואני אתן לכם רק דוגמה קטנה לשאלה הזאת. אדם ששואל רכב מחברו, ובדרך נזק הרכב מזריקת אבנים. האם זה נחשב שואל רכב חייב באונסים? הוא לא קיבל את זה, קח את זה, תשתמש. שואל חייב באונסים חוץ מתה מחמת מלאכה. מה? שאלת לטאטא, שאלת בשביל לעשות בזה מלאכה ועשית מלאכה ולא שינית בה? אז זה פטור. זה אונס שגם בשואל אתה פטור. למה? כי אני שאלתי בשביל להשתמש. וכן, החרמב"ם אומר בהלכות... השאלה זו שאלה סתם, או שהייתה גם שאלה מטעם בעל הרכב? אז זה הגיע לבית הדין, שאני לומד שם בחושן משפט של מורנו הרב בארי, והוא דן איתנו, אנחנו קבוצה של רבנים שעוסקים בעניינים הללו, אז שאל רכב מחברו לנסוע לקבר רחל, ובדרך נזק הרכב מזריקת אבנים. מי יהיה חייב? ובאמת הרמב"ם כותב בהלכות שילי הפיקדון שמתה מחמת מלאכה, אז זה נקרא מתה מחמת מלאכה שהוא פטור עליה. אבל פה זריקת האבנים הייתה יכולה לקרות, זה לא חלק זה לא בגלל שהיא נסעה בדרך, אבל קרה פה משהו שהוא לא קשור. מה? לא רק בלתי צפוי. זה לא נכון. השאלה אם המשאיל ידע שהוא נוסע לבית לחם, אז הוא פטור. ואם הוא לא ידע והוא נסע לבית לחם, אז טבעי שזה מקום שהוא מסוכן. יפה, אז אתה אומר לנו פה דבר יפה. הוא אומר, אני נתתי לך רשות לנסוע לבית לחם, אז הדרך הייתה לנסוע, ולכן זה אונס שהוא בדרך הליכתו, זה אונס שהוא שימוש. מצד שני... החמור. כן. אם זה במקום שיש בו... אם זה בהר או בבקעה או זה... כן, בדיוק. על אותו עיקרון. אז אני אקרא לכם את שהוא נוסע לבית לחם. אז אני אקרא לכם את השולחן ערוך. אני אקרא לכם את השולחן ערוך. השולחן ערוך מביא ככה את דעת הרמה עם השואל בהמה מחברו ללך דרך ידועה, ובאו עליו לסתים באותו הדרך. בדיוק זה. או חיות רעות ואנסוה ממנו, חשיב שפיר מתה מחמת מלאכה. למה? כי זה דרך ידועה. אולם הרמה פסק כדעת הראש. הראש חולק על הרמה שמה, הרמה תודוס הלוי, והוא אומר, כתב, יש חולקים. ולמה? למה הרמה חלק? למה הראש חלק? הוא אומר, הראש אומר שדאין נראה. דלא דמי לשונרה ששאלה להרוג עכברים, דבאותה מלאכה עצמה נאנסה, והווה כשואל בהמה למהלך יום אחד ומחמת ההילוך מתה. אבל אם נאנסה ממנו בדרך, אונס אחר הוא, ואינו מחמת מלאכה, שאף בלא מלאכה אפשר שתאנס ממנו ילקח חייו. כלומר, זה לא אותו דבר, זה אונס אחר. אז השאלה שלנו תהיה תלויה במחלוקת בין הרמה לבין השולחן ערוך. לפי השולחן ערוך פטור, לפי הרמה חייב. עכשיו תראו מה שהגמרא מביאה, מקרה מצחיק. היה מעשה בהאו גברא דשאיל שונרא מחברי, שאל חתול מהחברו. חבור עליו עכברי, על החתול, קפצו עכברים והרגו אותו. יתיב רב אשי וקמי באי אלי, כי היי גבנה מאי, האם זה מתה מחמת מלאכה אדמי או לא? אמר לרב מרדכי לרב אשי, הכי אמר רבי מהגרוניה, גברא דנה שקטלוהו, לא דינה ולא דיינה. כלומר, גבר שאנשים הרגו אותו, לא היה לו ליפול בידן. איקא דאמרי, אכיל עכברי טובה וחביל ומית. הוא אכל, אמרו, סחרו אותו לאכול עכברים, אבל מרוב העכברים הוא מת. כי אגב נמי, זה מתה מחמת מלאכה או לא מתה מחמת מלאכה? אז ברמה כתב ללמוד מדין הגמרא הנזכר חידוש הלכה, במי ששואל בהמה ללך דרך ידוע ובאו אליו ליסטים באותו הדרך או חיות רעות ואנסוה ממנו. חשיב שפיר מתה מחמת מלאכה, כיוון שמחמת הדרך ששאלה ללך בה הוליכה ונאנסה. כמו שבגמרא נזכרת, פטרינן להאו דשאיל שונרא מחברי, ואכלה עכברים טובה ומתה, אף על פי שלא הרגתה מלאכה גופה, לא עצם הרגת העכברים זה שהרג אותה, אלא, והחידוש הוא שאפילו, שזה לא עצם זה שהיא מתה מהעכברים, היא מתה מהעכברים ולא מלכידת העכברים,
כיוון שבמלאכה ששאלה לצוחה מתה בגלל זה. כן, אז זה הרמה. ובאמת הדבר הזה יהיה תלוי במחלוקת בין הרמה לבין השולחן ערוך, והוא כותב לו, יש לו פטור, אפשר, אדם יכול לומר, אני דעתי כשולחן ערוך, ואז באמת זה יהיה תלוי במחלוקת בין הרמה לבין השולחן ערוך, ואנחנו נעמוד בזה חזק וברור. ברוך תהיה.